חדשות הלילה. התפרצות קדחת הנילוס. משרד הבריאות מפרסם את הנתונים. שני ישראלים מתו מהמחלה, אצל 14 חולים התגלו תסמינים קשים. למרות שיש מקרים מאוד קשים שמדווחים, צריך גם לשמור על מידה מסוימת של רגיעה. מחבל מארגון סיוע. חמוש שחוסל השבוע בגבול עזה, היה רופא של ארגון רופאים ללא גבולות. מוות על המדרכה, השיחה שתשמש ראייה במשפטו של דורס הנער אילון שלו אמסלם. הפרקליטות בחרה באופציה היותר חמורה והגיש הגשת כתב אישום בעבירת ההריגה. למי שייך העבר? אירופה עושה חשבון נפש על יצירות האומנות שנלקחו בתקופה הקולוניאליסטית. I think it's very important that we are straightforward and honest and transparent about the ways in which some of these objects have entered the collection. למי באמת שייכות היצירות כיום? בהווה. וגם מבט לאחור. חלה הידרדרות בזמן האחרון עקב ריבוי מקרה חילולי שבת בבתי קולנוע. הקרב על השבת, גרסת שנות ה-70. שלום לכם, לילה טוב. הרבה עניינים הערב, אבל לפני הכל אנחנו ננסה להבין אם נתיבי איילון אכן יחסמו משבת הבאה. עיריית תל אביב הוציאה היום מכתב לחברת נתיבי איילון בנושא ביצוע עבודות להקמת גשר יהודית. הנה מה שנכתב בו, הוסכם והובהר מראש שהמועד המתאים ביותר לביצוע עבודות הינו בשבת. גם המשטרה הדגישה כי ביצוע העבודות צריך להיות בשבת, כאשר תנועת הרכבות מופסקת, הנכם מתבקשים לבצע את העבודות כמתוכנן. ראש הממשלה שמבקר בליטה הבהיר את עמדתו בעניין הזה רגע לפני העלייה למטוס. אני לא חושב שזה סביר שנסגור תנועה, בשיא התנועה באמצע השבוע באיילון. אני חושב שהדבר הזה מובן וזה גם יילקח בחשבון. אני לא חושב שתהיה הפרעה כלשהי לתנועה. אז מה זה אומר? ראש הממשלה בעד עבודות בשבת. נתניהו השמיע את דעתו בפומבי רק אחרי ששר התחבורה קץ קיבל את ההחלטה השנויה במחלוקת לדחות את הקמת הגשר בחצי שנה. גורמים בסביבת נתניהו האשימו את השר קץ בהתנהלות לא נכונה, אבל שר התחבורה טוען היום שראש הממשלה תומך בעמדתו המקצועית. ראש הממשלה מבקר היום בליטה, שם הוא זכה לקבלת פנים חמה, ביקור ראשון אגב של ראש ממשלה ישראלי בליטה. מי שנמצא שם איתו הוא עמיחי שטיין, ועמיחי, יש סיבה מאוד גדולה, מטרת על הביקור הזה, לייצר מעין גוש שימנע החלטות אנטי-ישראליות באיחוד למעשה, עמיחי. אז נכון רינת, מעבר להיות הביקור הזה ביקור שגרתי בעוד מדינה אירופית, יש לביקור הזה מטרה ומילה שחוזרת על עצמה לכל אורך הביקור הזה, המילה גוש בסופו של דבר. המטרה היא שראש הממשלה, כך הוא אומר היום, להקים גוש של מדינות שימנע החלטות אנטי-ישראליות באיחוד האירופי, ולצורך כך, כחלק מאותו מהלך, מחר תארך בפסגה של ראשי המדינות הבלטיות, ליטא, אסטוניה ולטביה, ייפגשו עם ראש הממשלה באמת בניסיון להקים איזה גוש שימנע הצהרות או הצעות אנטי-ישראליות באיחוד האירופי. אגב, את אותו מהלך הוא מנסה לעשות עם גוש המדינות שנקרא V4, שמכיל בעצם את צ'כיה, סלובניה, פולין והונגריה. הוא מנסה בעצם להקים גושים שימנעו החלטות אנטי-ישראליות. הוא אומר, האיחוד האירופי מקבל לא פעם הצעות אנטי-ידידותיות ביחס לישראל, ואנחנו רוצים לשנות את זה. בוא נשמע את הדברים שהוא אומר הערב בהקשר הזה לראש ממשלת ליטא. I want to thank you for the strong position you've taken in the forums of the EU. On behalf of truth, on behalf of Israel, on behalf of decency. Israel is often mistreated by the EU in Brussels. There are many distortions that are leveled at us, and it's refreshing to see that you take a stand of clarity, of truth, and of courage. כן, כנראה נזדקק לעוד סיוע מצידה ומצד עוד מדינות בהמשך. המחבל החמוש שנהרג השבוע מירי צהל לאחר שפתח באש של כוח בצפון הרצועה היה עובד של ארגון MCF, ארגון רופאים ללא גבולות. ארגון סיוע צרפתי בינלאומי שפועל באזורי סכסוך ומעסיק רק בעזה כ-200 עובדים. שלום לך גל ברגר. שלום, לילה טוב. אז בעצם בתחילת השבוע לא ידענו לאיזה ארגון הוא משתייך, ג'יהאד או חמאס. עכשיו אנחנו מבינים שהוא שייך לארגון סיוע. ומה אותו ארגון אומר הלילה? תראה, אז קודם כל אנחנו משוחחים עם נציגי הארגון הזה במהלך היום, ומה שהם אומרים שהם, אני מתרשם שהם הכירו את האינפורמציה מבעוד מועד, הם אומרים לנו אנחנו בודקים את האינפורמציה הזאת,
אבל בשלב הזה אנחנו לא יכולים להגיב. מדובר אכן בארגון צרפתי בינלאומי, ארגון בשם רופאים ללא גבולות, שמחזיק סניפים בהרבה מאוד מקומות בעולם, וגם בעזה מעסיק משהו כמו בין 150 ל-200 עובדים, ולפי האח של אותו מחבל, אותו האני מג'דלאוי, האח שלו המחבל בעצם עבד בארגון הזה בשכר, עובד מן המניין, הוא כתב את זה היום בסביבות הבוקר או הצהריים, כתב פוסט בפייסבוק, שבו הוא מפרט את הרקע ואת נסיבות חייו ומותו של אחיו. איך הוא מסביר את זה? מה הוא אומר? תראי, קודם כל הוא אומר שהוא בסך הכל, הוא בחר בעצם לא בחיים, אלא ללכת ולפגוש את הבורא בעולם הבא. כך מסביר זאת האח. הוא מספר על אדם שלא סבל ממצוקה כלכלית או מצוקה נפשית. הוא אומר, הוא היה הכי יציב כלכלית והכי יציב נפשית מבין כל האחים שלנו, ושהוא הלך וקנה את הנשק הזה, שגם ראינו אותו עם הנשק, את המחבל ליד הגדר שם, באותה תקרית, שהוא קנה את הנשק הזה בחספו, שהוא לא השתייך אכן לשום ארגון פלסטיני, לא חמאס ולא ג'יהאד איסלאמי. אגב, זה שהוא שייך לארגון הזה, לארגון הסיוע הזה, זה נותן לו איזה שהם הטבות מסוימות, היתרים כלשהם? אני לא יודע להגיד לך במקרה הספציפי הזה, כיוון שכל מקרה לגופו. Okay. יש כמובן עובדי סיוע בעזה שמקבלים, מה שנקרא, הם נחשבים בעלי האישורים ההומניטריים שיכולים לצאת, לבוא ולהיכנס. אני לא בטוח שזה המקרה הפעם, ובטח אי אפשר לבוא בטענות, אני חושב, לארגון עצמו, ארגון רופאים ללא גבולות. לא, ממש לא בטענות, זה היה סתם מתוך עניין, אבל בואו נדבר רגע על ההסדרה, שצפויה להתחדש ביום ראשון לאחר הברק בגלל החג שהתקיים השבוע. מה צפוי שם ביום ראשון הקרוב? אז קודם כל באמת שיחות ההסדרה אמורות להתחדש לאחר חג הקורבן, עדיין אין מועד, המצרים הכריזו שם פסק זמן בשביל החג, אבל כנראה שהמשלחות גם של חמאס, גם של אחרים, צפויות לשוב לקהיר בימים, אולי בשבוע, בשבועיים הקרובים. אנחנו קצת היום גם שומעים על מאחורי הקלעים של השיחות האלה, שמי שמנהל אותם ביד רמה שם בקהיר זה כמובן חמאס, אבל מי שבתוך חמאס מנהל את השיחות האלה זה סלח אל-ערורי, שהוא היום מספר 2 בחמאס, הסגן של המנהיג שהוא זה שנמצא בקהיר. הוא כרגע לא בקהיר, אבל הוא מנהל את השיחות כשהשיחות מתקיימות. כרגע יש פסק זמן. והוא, ממה שאנחנו מבינים, הקו שערורי הולך איתו, זה לתת צ'אנס להסדרה כבר עכשיו. זאת אומרת, מבחינתו, מה שהושג במסע ומתן בקהיר עד עכשיו, ללכת עם זה להסדרה. מנגד, יש את יחיא סינואר, מנהיג חמאס ברצועת עזה, והשניים האלה לא חברים, הם יריבים כבר הרבה מאוד מה שנים. מה הוא רוצה? יחיא סינואר דוחף עכשיו ללחוץ על הגז יותר מול ישראל, לא באמצעות מערכה כוללת, אלא באמצעות קמפיין שטח מסיבי, כמו הפגנות גדר ואחרות, כדי באמת למקסם את ההישגים שהם יכולים לחלץ אולי מישראל במסגרת המסע ומתן בקהיר, והשניים האלה, יש פה איזה מוזניים כאלה בין השניים. איפה אני נמצא ממש באמצע, מנסה לפשר בין זה, לאזן אותם, אבל לא ברור כרגע איזה קו ייקח בסופו של דבר בקהיר. השיחות האלה כאמור אמורות להתחדש, מה שכן אנחנו שומעים, שכל השחקנים, גם ערורי וגם סינואר וגם הנייה, וגם הזרוע הצבאית של חמאס, חמדה ומרואן איסה, כולם כאחד לא סבורים שזו העת לצאת למערכה כוללת נגד ישראל. סבורים, לא שהם יפסידו ממנה, אבל סבורים שהם יחזרו פשוט לאותה נקודה, לנקודת הפתיחה של המערכה, ואולי אפילו יחזרו אחורה לנקודה גרועה יותר. לא רוצים מערכה, אבל מחר קוראים ככל הנראה לאנשים להגיע לגדר ולהפגין כרגיל. שזה חלק אינטגרלי מקמפיין, מטקטיקת המסע ומתן שחמאס מנהל בקהיר. זה בדיוק מה שסינואר עומד עליו שימשיך לקרות, לא לעצור את הפגנות הגדר, להמשיך ללחוץ ככה לישראל, אולי יקבלו עוד משהו בתמורה אם לא ירימו ידיים דווקא עכשיו. נראה איך זה יקרה מחר ואיך זה יראה. תודה רבה לך, גל ברגר. תודה. עניין אחר, כמעט חודש לאחר שהנער אילון שלו אמסלם נדרס למוות בתל אביב, היום הוגש כתב אישום חמור נגד הדורס, אלי בר זכאי. בר זכאי, שאתם רואים בתמונות, מואשם בדריסתו למוות של אילון, בן 13 בלבד. שיחת טלפון שהוא עשה תיעדה את התאונה הקטלנית ומידע שבזמן הדריסה הוא התעסק בטלפון.
בשיחה שומעים כמה צילי חיוג ואז את רגע הפגיעה בנערים. כתב האישום מתאר את הרגעים שלפני ואחרי התאונה ואת השיחות שניהל בר זכאי עם החברים שלו שהזהירו אותו, אסור לך לנהוג. על פי כתב האישום, אחרי שהוא שתה כמות נכבדה של אלכוהול, ביקש בר זכאי מחבריו להצטרף אליו לבילוי במועדון. החבר סירב ואמר לבר זכאי, אתה לא תצא למועדון, לשלוותה, אתה תגיע עם שלילה לכל החיים. אבל בר זכאי בשלו נוהג, מתקשר מהדרך לחבר שמחכה לו ומספר, אני אחרי בקבוק לבד, בקבוק של וודקה. כל זה הוא שתה לבדו. אחרי עוד כמה דקות של נסיעה, כך לפי כתב האישום, כשהוא נוסע במהירות מופרזת ומזגזג, מגיע בר זכאי אל הצומת, שעומדים בו אילון של לב אמסלם והחבר שלו. שם, במקום לעת, הוא פוגע בשניהם פגיעה קטלנית. אחרי התאונה, בר זכאי לא מקבל אחריות, אלא מנסה לשבש את החקירה. הוא מתקשר לחבר שלו ואומר, אני מסטול מת, תביא לי מים, הבן אדם פה גוסס. ואז, בשיחה נוספת עם החבר שניסה למנוע ממנו לנהוג, הוא אומר, אף אחד לא שתה, הכל בסדר, תבוא לפה, פינו שני אנשים לבית החולים. השיחות האלה של בר זכאי והאדישות שהפגין למרות האזהרות של חבריו גרמו לפרקליטות להאשים אותו בהריגה. אם הוא יורשע, צפויה הפרקליטות להחמיר בעונש שלו. במקום לצאת מהרכב, הרי הוא יצא ללא שריטה ולהושיט עזרה, הוא מצא לנכון לדבר בטלפון, לקבל הנחיות על טשטוש ראיות, איזה מין בן אנוש זה? כן. רק אתמול נכנסה לתוקפה רפורמת הנשק ויותר מ-1,500 אזרחים פנו בתוך 3 ימים בלבד למשרד לביטחון פנים כדי להתחיל תהליך לקבלת רישיון נשק. מדובר בעלייה חדה מאוד בהשוואה לימים רגילים, אבל זה גם כן היה צפוי בשל ההכרזה על המדיניות החדשה הזאת. הערכה היא שרק מיעוט מתוכם יקבל בסופו של דבר רישיון ויעמוד בתבחינים שכוללים אישורים מהמשטרה או ממשרד הבריאות. למרות שמאות אלפי אזרחים נכנסו למעגל הזכאות, הערכה ממשרד לביטחון הפנים שרק 25,000 יקבלו בסופו של דבר רישיון נשק. כעת אנחנו רוצים לעדכן אתכם לגבי קדחת הנילוס, שממשיכה לגבות קורבנות גם היום. בעקבות הפרסום אמש בכאן חדשות על מקרה מוות מהמחלה, משרד הבריאות פרסם היום מקרה תמותה נוסף של גבר בן 85. בשעה זאת מאושפזים שני בני אדם במצב קשה מאוד ביחידות לטיפול נמרץ בבתי החולים סורוקה ואסף הרופא. משרד הבריאות מתכוון לפנות למשרד להגנת הסביבה שיפעל להדברת יתושים כדי להוריד את שיעור התחלואה במחלה. במיעוט המקרים יש מחלה קשה. המחלה הקשה בדרך כלל תופיע באנשים מבוגרים מאוד או באנשים עם מחלות רקע. טוב, בואו נתרחק קצת מאיתנו לארצות הברית, לצרות של טראמפ. בעקבות פרשת דמי ההשתקה וההודעה של עורך דינו לשעבר מייקל כהן, שאכן שילם לשתי נשים שטוענות שניהל עימן רומן, הנשיא זימן את הרשת האהובה עליו, Fox News, וסיפר מה יקרה לשיטתו, במידה והוא יודח. I'll tell you what, if I ever got impeached, I think the market would crash. I think everybody would be very poor. Because without this thinking, you would see numbers that you wouldn't believe. כן, כולנו נהיה עניים ומסכנים, נתן גוטמן, וממש בשעות האחרונות יש גם פגישה בין שר המשפטים ג'ף סשנס לבין טראמפ, אחרי שסשנס תוקף את טראמפ, לאחר שזה העביר עליו ביקורת באותו ראיון. כן, באותו ראיון דונלד טראמפ פחות או יותר מנסה לחפש אשמים לעובדה הזאת שיש כל כך הרבה חקירות סביבו וחקירות שסוגרות עליו, הוא מאשים כמובן את התקשורת, לזה אנחנו רגילים, וגם כדרכו את ה-FBI ואת משרד המשפטים, והוא מפליג שמדבר על ג'ף סשנס, שר המשפטים, להזכיר, שר המשפטים, אחד מנאמניו הראשונים, סנאטור לשעבר, איש שדונלד טראמפ מינה, הוא מתלונן על ג'ף סשנס, אומר שהוא לא שלט מעולם במשרד המשפטים, ושמרגע שהוא מינה אותו הוא שגע כאשר הוא פתר את עצמו מדיון בפרשה הרוסית, ועוד ועוד מתגולל טראמפ על ג'ף סשנס, והנה ג'ף סשנס, זה איש השקט והנאמן הזה, שכל משך השנתיים האחרונות ספג בשקט מדונלד טראמפ, הוא מפרסם היום הודעה ואומר, אני שולט לגמרי במשרד המשפטים, אני לא אכנע בחקירות שלנו לשום לחץ פוליטי, כך שאפילו בתוך הבית הקרוב של דונלד טראמפ, העניינים קצת מתחילים לזוז. וזה יכול לעלות לסשנס בכיסא שלו? כלומר, יכול להיות שהוא יהיה מפוטר בשאלה הביקורת הזאת?
זה יכול להיות, אבל דונלד טראמפ צריך להיות מאוד זהיר בשאלה את מי הוא מפטר ואת מי לא בתוך משרד המשפטים האמריקני, כי כל הזמן החקירה נמשכת וכל הזמן יש את החשש הזה של שיבוש הליכי חקירה. אם הוא מפטר את סשן, זה אומר ששר המשפטים החדש בעצם לוקח על עצמו את החקירה הרוסית, האם יש כאן ניסיון של טראמפ להתערב בחקירה הזאת. זה יהיה מאוד רגיש, מאוד מסובך, ויתקל בהרבה מאוד ביקורת ציבורית אם הוא ינסה לעשות את זה. אוקיי, עורך דינו של טראמפ, רק נזכיר, אומר היום ג'וליאני שבמידה ואכן ינסו להדיח את טראמפ, אז גם האמריקאים ימרדו, לא רק יהיו עניים ויהיה משבר כלכלי. אבל בוא רגע נלך על הדברים החיוביים שכן הולכים לטראמפ, הסנקציות על איראן, שתי חברות תעופה אירופיות היום מודיעות שהם יפסיקו את הטיסות לטהרן, אז במישור הזה זה הולך בכיוון טוב מבחינתו. מבחינתו של דונלד טראמפ, הסנקציות שלו מתקדמות היטב, למרות הניסיונות של האירופים להציב איזושהי התנגדות לסנקציות האמריקניות. היום אנחנו שומעים על כך שבריטיש איירווייז ואייר פרנס מפסיקות את הטיסות שלהם לטהרן. הן אמנם אומרות שזה בגלל ירידה ברווחיות של הקווים, אבל ברור שזה קשור לסנקציות, וכל זאת עוד לפני שנכנסנו לסנקציות היותר משמעותיות שיחלו בחודש נובמבר, סנקציות על משק האנרגיה ועל הבנקאות האיראנית. כך שמבחינתו של דונלד טראמפ זו בהחלט הצלחה. כמובן שההצלחה האמיתית תימדד בשאלה האם הסנקציות האלה מובילות, כמו שהוא מצפה, לשינוי בהתנהגותה של איראן. בינתיים לכך אין סימנים. כן, יוביל את זה למסע ומתן, אין לדעת. תודה רבה, נתן גוטמן. לילה טוב. ואנחנו נשארים מעבר לאוקיינוס. הרשויות בקנדה מתמודדות בימים אלו עם מכת שריפות ענק במערב המדינה. זה האזור, מחוז בריטיש קולומביה, עם למעלה מ-600 מוקדים בוערים כרגע. שילוב של טמפרטורות גבוהות מהרגיל ומזג אוויר יבש, זה מה שהוביל לכמות שריפות של פי שלושה מהממוצע בקיץ רגיל. מ-1 באפריל עלו באש מאות אלפי דונמים של שטח מיוער. במחוז בריטיש קולומביה הכריזו לפני 8 ימים על מצב חירום. כבאים ואנשי כוחות הצלה גויסו מכל רחבי המדינה כדי להילחם באש. רוב השריפות אמנם במקומות נידחים ולא מיושבים, אבל עשרות אלפים של אנשים קיבלו הוראות של פינוי. בין התושבים שקיבלו את הוראות הפינוי הללו נמצא גם הישראלי דורון הראל, מטפס הערים הידוע שבבעלותו מרכז תיירותי באזור, ממש בלב השטח הבוער. אגב, אין דרך יבשתית להגיע למקום הזה, מדובר ביומיים של הליכה קשה מאוד לדבריו, ופינוי אפשרי רק דרך האוויר, אבל מטוסי הפינוי מתקשים להגיע בגלל האשן הכבד שאתם רואים. עד כה חולצו רק 2 מתוך 15 הישראלים שנמצאים שם. הראל שוחח עם אוהב ורדי ואמר לו שלמרות הכל, הוא לא ממש מוטרד. לא באמת מאמין שהאש תגיע. הנה, שני אגמים קטנים בינינו לבין האש, היא צריכה להתפתל וכל מיני כיווני רוחות. יש לנו פה אגם גדול שאנחנו יכולים לברוח אליו אם ממש צריך. ממה שראינו לפני שנה, ברוב המקומות שאנשים נשארו ונלחמו על הבתים שלהם, הצליחו להגן עליהם. אני מקווה שלא נגיע לזה, אבל אם כן, אני מאמין שאנחנו יכולים להיות מוכנים גם לזה. מקווה שלא נגיע לזה, כאמור. עכשיו תרבות. בתקופה האחרונה, ממשלות אירופיות ומוזיאונים מובילים ביבשת מתחילים לעשות מעין חשבון נפש שנוגע ליצירות אמנות שמקורן בתקופה הקולוניאליסטית. החדשות האחרונות מגיעות מהמוזיאון הבריטי בלונדון, שהחליט להשאיל, לא להחזיר, להשאיל לניגריה אוסף של ברונזות בנין, שנלקחו ממערב אפריקה בסוף המאה ה-19. It's absolutely not the case that everything in the museum's African collections was plundered or looted or whatever phrase you want to use, but obviously there are certain circumstances or certain events that happen and certain examples like the Benin bronzes where that material wouldn't have come into the collection in the same way today. שלום אורן הארי, עורך שתחוץ, וואלה ניוז, לילה טוב. לילה מעולה. אולי אתה יכול להסביר לנו מה גרם דבר ראשון למצפון האירופי ככה להתעורר? הוא התעורר מאוד מאוד בקטנה, זאת אומרת שלא תהיינה אי הבנות. הם עכשיו מוכנים לומר שהיום היצירות האלה, תולדה של ביזה של דורות, צריך לומר את האמת, לא היו מגיעות למוזיאונים באותו אופן, למרות שלחלק מהמוזיאונים נזכיר בעקבות מלחמת העולם השנייה, הרבה מאוד יצירות של יהודים הגיעו בדיוק באופן הזה. אז על מה אנחנו מדברים? אנחנו מדברים על שורה של יצירות, ביניהן, למשל, המפורסמת שבהן, זה הפריזים של הפרטנון. לפני שאתה מגיע לשם, הראשון שהתחיל את זה, זה בעצם עמנואל מקרון, נכון? כרגע. מה שקורה זה שנשיא צרפת בא ואומר, אנחנו רוצים לא להחזיר, להשאיל, שלא תהיינה אי הבנות, אנחנו רוצים להחזיר יצירות אומנות לאפריקה. לאפריקה. עכשיו, מה האינטרס שלו שם?
קודם כל, לצרפת יש הרבה מאוד אינטרסים באפריקה, יש לה קולוניות לשעבר, 15 מדינות, הן עדיין בחבר העמים הצרפתי, יש יחסי מסחר שונים, יש הרבה מאוד דברים, יש שורה של אינטרסים, וצריך להיות נחמד גם אל הנייטיבס היום, מה לעשות, הם כבר לא יודעים את מקומם היעות להיות רק משרתי האדונים הלבנים, והם כן. דורשים כל מיני דרישות. אז הנה אנחנו רואים את האובליסק. יפה. בפריז, שלמי הוא שייך? הוא שייך לפריז. צבאות נפוליון הביאו אותו, עכשיו זו ביזה פרופר, וזו ביזה של, לקחו את זה בחוזק יד וזה נמצא אצלם, והם לא יחזירו את זה. העניין הוא לא האובליסק, האובליסק הוא דוגמה פחות טובה. העניין הוא למשל אותן הברונזות של בנין, או אפילו הפריזים שדיברתי עליהם של הלורד אלגין, או אם תרצי אוצר טרויה שחופר שלימן. עכשיו הם עושים את זה על פי חוק. אלגין הוא שגריר ארצו בחצר הסולטן, הוא מקבל פירמן, אישור מהסולטן, הוא מנסה את הפרטנון. זה מטרויה, מה שאנחנו רואים עכשיו על המסך, זה התכשיט של אלנה אפילו. זאת הטענה שהייתה של שלימן, זה לא בדיוק ככה, אבל כך זה נכנס להיסטוריה. זה נמצא היום במוזיאון פושקין במוסקבה. עכשיו בואי נגיד שהרוסים, לא יקרה לעולם, רוצים להחזיר את זה. למי בדיוק הם יחזירו את זה? הבעלים הקודמים, זה המוזיאון בברלין. שלימן הוא גרמני, הוא חופר את זה כחוק, הוא משלם מכס, נגיד, הוא מביא אישור ומקבל את זה. למי אתה מתכוון, ליוון או לטורקיה? עכשיו, למי יחזיר את זה? לגרמניה? או ליוון או לטורקיה. האוצרות האלה הם אוצרות תרבות יוון. אבל טרויה היום נמצאת בטורקיה, כמו גם שאותם אוצרות שהתחלנו מהם, של מקרון, הוא מדבר על אוצרות בנין. בנין של היום זה לא בנין של פעם. בנין לקחה את השם מממלכה קדומה, שזה היום ניגריה. אז למי אתה מחזיר את הדברים האלה? לאיזה חלק בדיוק? אם אנחנו מדברים על הפרטנון, האם אתה, לא הייתה בכלל יוון עצמאית באותה עת? שער אשתר, אחת מסחיות החמדה של בבל הקדומה, את רוצה לראות אותו, אל תסעי לבבל, אם זה אפשרי בכלל, את תסעי לברלין. את רוצה לראות את מקדש אבו קרנק ממצרים, את תסעי למטרופוליטן. ויש גם אזרחים שממש מנסים להשיב בחזרה את אותם אוצרות, למשל בפרטנון, זאת הייתה מלינה מרקורי. שרת התרבות של יוון, שחקנית קולנוע לשעבר, שניהלה קמפיין אדיר להחזיר את האוצרות היווניים. ויש בזה משהו. אנחנו מסתכלים על הדברים האלה, אנחנו אומרים רגע אחד, יש אוצרות גם שלנו, מורשת יהודית, מורשת ישראלית, כתובת גזר נמצאת בקושטה, נמצאת באיסטנבול. ישנם אוצרות אחרים, חלק מהמגילות הגנוזות, מגילות ים המלח זאת אחת הדוגמאות אולי אצלנו שצריך לדבר. נכון מאוד, והצליחו להחזיר אותן, למרות שאם אי פעם, לא שזה הולך לקרות בקרוב, יהיה הסכם שלום בינינו לבין הפלסטינים, נצטרך להחזיר אותם, כי המגילות הגנוזות בירושלים, הן היו במוזיאון רוקפלר, הן היו פלסטיניות או ירדניות. אבל חלק נרכשו. חלק נרכשו, אבל חלק גדול לא. עכשיו גם, אם מחזירים אותם, למי? המדינת פלסטין לא הייתה בזמן 1967, ירדן הייתה. למי אנחנו מחזירים את הדברים האלה? עכשיו, אומר המערב את הדבר הבא. המערב עם מוסר כליות מסוים, כי באמת בזזו את כל העולם, בדרכים נגיד חוקיות ופחות חוקיות. אז הייתה מחשבה להתחיל להחזיר, ואז, למזלם הטוב של המוזיאוני במערב, הגיע האביב הערבי. והדבר הראשון שקורה, זה שבוזזים את המוזיאון בקהיר, כן. ובוזזים את המוזיאון בבגדד, וזה עוד לפני שדיברנו על דאש, ודיברנו על אל-קאידה, שמשמידים את כל אוצרות התרבות האלה, בכל מקום, כחלק מהשליחות האלוהית שלהם. אז אומר המערב, תשמעו, זה... אנחנו נשמור יותר טוב. אבל לא רק זה, יש גם שאלה, שהיא שאלה, ואני שם בצד את הצביעות, כי זה צביעות אירופית ואמריקנית. שאלה גדולה, למי שייכת ההיסטוריה? מה התשובה? מה התשובה לזה? יש איזושהי תשובה משפטית לכל הסיפור הזה? התשובה המשפטית היא שזה שייך לאותם מוזיאונים, כי הם נגיד רכשו את זה כחוק, או קיבלו תרומה מאיזה איל הון, שקנה את זה, עשה חפירה ותרם את זה. זאת אומרת, משפטית זה שלהם. אבל השאלה באמת גדולה. מוסרית. אלה אוצרות אנושות. שאלות מוסריות. למי אנחנו רוצים להחזיר את זה? למי אנחנו רוצים לתת את זה? באיזה ידיים זה יהיה הטוב ביותר? וזו שאלה גדולה, והאמת היא, אין לי תשובה מעשית עליה. כרגע אנשים באים מכל העולם, לפריז, ללונדון, לניו יורק, למוסקבה, לירושלים, לראות את האוצרות האלה, לחקור אותם. האם כשהם יהיו ביוון או בדהומי, שלא לדבר על עיראק או סוריה, האם אפשר יהיה לחקור אותם, האם אפשר יהיה לבקר אותם באותה צורה?
כיום זה כנראה פחות, אבל עדיין הוויכוח הזה הוא ויכוח לוהט ויצרי. שכנראה יישאר, וזאת יישאר שאלה פילוסופית לעד. כי לא רק זה, כי העבר הרי לא מת, והוויכוח על העבר ואוצרות העבר זה קשור לפוליטיקה של היום. ראי בינינו לפלסטינים, אי אפשר לצאת מזה. תודה רבה, אורן הארי, לילה טוב, תודה שבאת. שמחה. אבל כן אפשר לדעת מה תחזית מזג האוויר לסוף השבוע. הנה. התחזית בחסות. זה הזמן לחופשה בגולן. הרשות לפיתוח הגליל. ככה, מחר עוד התחממות קלה בעיקר בערים, בשבת ירידה קלה במידות החום. התחזית בחסות. זה הזמן לחופשה בגולן. הרשות לפיתוח הגליל. סיימנו, כמעט. התוכניות המלאות שלנו מחכות לכם בכל זמן שתרצו בערוץ של כאן חדשות, ביוטיוב וגם באתר וביישומון. לעדכונים שוטפים יקבו אחר כאן חדשות בטוויטר, מיד אחרינו פגישה עם רוני קובן, אבל קודם מבט לאחור. הפעם קולות מהעבר שמזכירים מאוד את מה שקורה בימים אלה. ב-26 באוגוסט 1974 שודרה כתבה שתיארה את המאבק על הזכות להקרין בבתי קולנוע סרטים בשבת, בתל אביב. במקום גשר, אז היה על הקרנת סרטים. הנה תזכורת, שיהיה לכם לילה טוב, שבת שלום. בעלי בתי הקולנוע מודעים לעובדה שחוק העזר העירוני אוסר הקרנות סרטים בבתי קולנוע בליל שבת. אולם הם רואים גם כי העירייה מעלימה עין כאשר אין מדובר בבית קולנוע, השוכן בסביבה שבה אוכלוסייה דתית. עם זאת, מעדיפים בעלי בתי הקולנוע להצניע את הקרנת הסרטים בליל שבת, והדבר בא לידי ביטוי במודעות שהם מפרסמים. המצב כיום בתל אביב הוא שאין קריטריונים קבועים. כלומר, הגישה והפעולה של בתי הקולנוע היא כמעט פיראטית. נציגי הסיעות הדתיות בעירייה דורשים לקיים את הסטטוס קוו שהיה קיים בעת הקמת הקואליציה. אלא שגם פירוש הסטטוס קוו שנוי בוויכוח, כאשר כל צד טוען למספר שונה של בתי קולנוע שפעלו בעת הקמת הקואליציה. חלה הידרדרות בזמן האחרון עקב ריבוי מקרה חילולי שבת בבתי קולנוע. אני חושב שמי שמשתמש במושג הידרדרות מפריז ללא שיעור. ספק אם בעתיד הקרוב ישונה חוק העזר העירוני בנושא זה. לאנשי הליכוד והליברלים העצמאים ברור כי במקרה כזה תתפרק הקואליציה העירונית.